שלום לכם, אני ג'ינג'ה, מה שלומכם? היום באתי לכאן, למקום הזה שנקרא מרכז תיאטרון בובות, כדי לבקר במוזיאון לאמנות תיאטרון הבובות. אתם יודעים מה זה מוזיאון? אני לא יודעת, ולכן באתי לכאן כדי לראות מה זה. בואו, ניכנס. שלום, אני ג'ינג'ה. שלום ג'ינג'ה, אני שלי. ושלום גם לכם. את עובדת כאן? כן, אני בובנאית. את? מה? בובנאית. מה זה בובנאית? בובנאית היא מי שמפעילה בובות. מי שמזיזה בובות. בובנאית. ואם זה בן? מי שמפעיל בובות נקרא בובנאי. זאת העבודה שלך? כן, זאת העבודה שלי. מעניין. למה? כי זה מה שבחרתי לעשות. למדתי איך לבנות בובות, איך להפעיל אותן, וזה מה שאני עושה. מה? כל אחד יכול להזיז בובות. נכון, כל אחד יכול להזיז, אבל להפעיל בובות זה כבר משהו אחר. ואם רוצים לדעת לעשות את זה נכון, ובכל מיני שיטות, לומדים בובנאות בבית ספר מיוחד. אז זה מה שעושים כאן במוזיאון? לומדים בובנאות? מוזיאון הוא מקום שבו מציגים כל מיני דברים. למשל, תמונות או פסלים, כדי שאפשר יהיה להתבונן בהם ונלמוד מהם. במוזיאון שלנו אנחנו מציגים בובות תיאטרון מישראל ומכל העולם, ומספרים את הסיפורים על הבובנאיות והבובנאים שבנו והפעילו אותן. בובות מעניינות, אבל הן לא זזות. למה את לא מפעילה אותן? כי הבובות האלה כאן לתצוגה. בואי נראה אם את מסוגלת לנחש אלה בובות הן. הן נראות כמו... כל מיני אנשים. נכון. אבל איזה סוג של בובות אלה? סוג של... אני יודעת, אבל שכחתי. הבובות האלה הן בובות כפפה. כדי להפעיל אותן, לובשים אותן על היד, כמו שלובשים כפפה על היד. חלק מהאצבעות שלנו הופכות להיות הידיים של הבובה. וחלק מזיזות את הראש. אני רוצה לראות, תפעילי בשבילי בובה אחת. את הבובות האלה אנחנו שומרים בתוך ארון תצוגה, כדי שלא יגעו בהן. אבל בואי נלך לראות מישהו שמחכה לך, ואחרי שתראי אותו זז, תביני איך מפעילים בובות כפפה. יש! זה גזר! הוא אח שלי, הוא תינוק. אתה רוצה לראות את ג'ינג'ה? עוד מעט. טוב, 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 טוב. אתה יכול לראות את ג'ינג'ה, הנה. אוי, למה אתה בוכה? אולי אתה רעב? נרגע. אמא תמיד נותנת לגזר מוצץ כשהוא בוכה. מוצץ זה רעיון טוב. הוא תמיד עושה את זה. גזר הוא בובת כפפה. בובה שמתלבשת על היד של הבובנאית. כשאני מזיזה את כף היד, גזר זז. האגודל מזיז את היד של גזר. האצבע והאמה את הראש. הקמיצה והזרת את היד השנייה. בואו תנסו להחזיק כמוני את היד ולהזיז את האצבעות. מה אתם אומרים? למי זה קל? למי זה קשה? לי זה קשה. אולי באמת זה משהו שצריך ללמוד אותו. שלום, אני ליאורה. שלום, אני ג'ינג'ה. שלום, ג'ינג'ה.
ושלום גם לכם. גם את עובדת כאן? גם את בובנאית? נכון מאוד. ואני רוצה להראות לך עוד סוג של בובת כפפה. עוד סוג? מעניין. הנה ג'ינג'ט. גם היא אחות שלי. נכון. ג'ינג'ט כבר יודעת לזחול. היא קצת יותר מבוגרת מגזר. ג'ינג'ט, בזהירות. כל הכבוד, ג'ינג'ט. ליאורה, גם ג'ינג'ט היא בובת כפפה, כמו גזר? גם ג'ינג'ט היא בובת כפפה, אבל את גזר שלי הפעילה עם יד אחת. ואת ג'ינג'ט אני הפעלתי בעזרת שתי הידיים. למה שתי הידיים? כי הפעלתי גם את הראש, וגם את הידיים, וגם את... את? מי זוכר אלו עוד איברים ג'ינג'ט זיזה? אני יודעת. אבל שכחתי. את הרגליים. הפעלתי את ג'ינג'ט בעזרת שתי הידיים. יד אחת את הגוף, את הראש ואת הידיים, והיד השנייה הפעילה את הרגליים. נכון. ידעתי את זה. בואו נפעיל עכשיו כולנו ביחד את האצבעות שלנו כאילו אין רגליים. יד אחת תהיה במה. הרגליים עומדות על הבמה. עכשיו הן הולכות. עכשיו הן רצות. עכשיו הן קופצות. עכשיו נעמוד על רגל אחת, נעמוד על הרגל השנייה. זה קל. תודה רבה לכם. הפעלתם את האצבעות ממש ממש מצוין. ועכשיו ג'ינג'ה, אני מזמינה אותך לראות סוג אחר של בובות. בובות חוטים. בובות חוטים? מה זה, בובות שבנו אותם מחוטים? אלה בובות שמחוברות לחוטים, וכדי להזיז אותם, מושכים בחוטים. הן נקראות גם מריונטות. שלום, אני מאיה. שלום, אני ג'ינג'ה. שלום ג'ינג'ה, ושלום גם לכם. גם את עובדת במוזיאון? גם את בובנאית? נכון מאוד. אני אראה לך איך מפעילים בובת חוטים. יש בובות שהחוטים שלהם מחוברים בצד אחד לעברי הגוף של הבובה, והצד השני מחובר למנגנון מעץ, כמו הבובה הזאת. גם לבובות ששם יש מנגנון מעץ, וחוטים ממש ממש ארוכים. נכון, ויש בובות שהחוטים שלהם תלויים על האצבעות של הבובנאית, כמו הבובה הזאת. זה קשה להפעיל ככה את הבובה? צריך ללמוד להפעיל. צריך לבדוק איזה חוט מזיז איזה איבר, לתרגל, ואז זה קל. אבל למה לחלק מהבובות יש הרבה חוטים ולחלק יש קצת? תלוי כמה חלקים בגוף של הבובה את רוצה שיזוזו. זה מסובך. בואי נלך לראות בובה אחת שיש לה רק 5 חוטים. נדמה לי שאת מכירה אותה.
זאת ספרה, חיית המחמד שלי. נכון מאוד. אתם יודעים מהי חיית מחמד? חיית מחמד היא חיה שאנחנו מגדלים בבית או בחצר, כמו חתול או כלב, דג או אוגר. ספרה היא הציפור שלי, והיא מאוד אוהבת לאכול. בואי נראה איך ספרה מגיעה אל קערית האוכל שלה, שבמקרה מונחת במקום גבוה מדי. בואו נשחק משחק, שבו אתם תהיו בובות חוטים. בכל פעם נקשור חוט דמיוני לאחד מעברי הגוף שלנו, ונראה מה יקרה. נקשור חוט דמיוני לראש. נמשוך, ומה יקרה? אנחנו נעמדים. עכשיו נקשור חוט דמיוני ליד. נמשוך למעלה למעלה. למטה למטה. לצד אחד, ולצד השני, נשחרר. עכשיו נקשור חוט דמיוני לרגל. נמשוך, מה יקרה? נמשוך, נשחרר. נמשוך, נשחרר. ואם נמשוך את כל החוטים ביחד, מה יקרה אז? נכון, אנחנו נרקוד. ואם נשחרר את כל החוטים בבת אחת, מה יקרה? אנחנו נתיישב בחזרה במקום. אתם הייתם בובות חוטים מצוינות. כל הכבוד. זאת ג'ינג'ר, גם היא אחות שלי. ג'ינג'ר! ג'ינג'ר, זה פרח, לא כלי נגינה. ג'ינג'ר מאוד דומה לי, אבל היא לא בדיוק כמוני. הבובה הזאת היא בובת מוט. תראו, מתחת לפרווה אני מחזיקה במוט שמחובר גם לראש, וגם לידיים מחוברים מוטות. כשאני רוצה להזיז את הראש של הבובה, אני מזיזה את המוט. וכשאני רוצה להזיז את הידיים של הבובה, אני מזיזה את המוטות של הידיים. מעניין. מוט שמחובר לראש הוא שני מוטות שמחוברים לידיים. גם לי יש שני מוטות שמחוברים לידיים. מוזר. הנה סגלגולית. בת דודה שלי. סגלגולית, למה את פה? גם את בובה? סגלגולית! אני בובה! זה נכון, סגלגולית. באמת? גם את בובה? לא, שלי היא בובנאית. היא זו שמפעילה אותך. מה? אני זזה לבד! סגלגולית, את צריכה להישאר כאן וללמוד את כל מה שאני כבר למדתי. אני כבר צריכה ללכת. להתראות, ג'ינג'ה. אנחנו מקוות שתבואי לבקר שוב במוזיאון. יש כאן עוד סוגים של בובות, ותוכלי ללמוד גם עליהן. בטח שאבוא שוב. להתראות.
איזה כיף היה לי במוזיאון. גם לכם? גם פגשנו את אח שלי גזר, וגם את האחיות שלי ג'ינג'ר וג'ינג'ט, וגם את ספרה הציפור. פגשנו גם את הבובנאיות, שלי, מאיה וליאורה, שלימדו אותנו על סוגים שונים של בובות. מי זוכר אילו סוגים? בובות כפפה, בובות חוטים, בובות מוט. גם אתם יכולים לבוא לבקר במוזיאון לאומנות תיאטרון הבובות. ומה אתם חושבים? גם אני בובה? איזה סוג? להתראות. Ah, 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 ah